היא רק בת 23, האנגלית בפי האוקספורדית רהוטה, שאינה מסגירה את שפת אימה ערבית. תכירו את ישראל מודלל, דוברת ממשלת חמאס בעזה, הפנים הרעולות החדשות שחמאס מציג למערב. דיווחו של יובל קינג. במבט ראשון, ישראל מודלל נראית כמו כל בחורה רגילה החיה בעזה. היא עובדת, יוצאת לקניות ואפילו מגדלת חתול. אבל מבין שלל תפקידיה, שעליהם עוד נגיע, מינתה אותה ממשלת חמאס לא מכבר לדוברת החדשה של הארגון לתקשורת הזרה. Hello everybody, I would welcome the English press and Western media here, and welcome to all. This is my first media conference in Gaza of the Palestinian government. We will start now. זה בסדר, אתם שומעים נכון. הבחורה פלסטינית, אבל המבטא בריטי, פועל יוצא של 3 שנות לימודים בעיר ברדפורד שבבריטניה. היא נולדה במצרים, בוגרת האוניברסיטה האסלאמית בחוג לעיתונאות ותקשורת, וכבר הספיקה להיות כתבת של הערוץ האיראני דובר האנגלית פרס טיווי, ומגישה תוכניות אירוח, והיא רק בת 23. את התפקיד הנוכחי, דוברת חמאס, היא מבינה שקיבלה בהיותה אישה המסוגלת להביא גישה שונה להסברה הפלסטינית. هذا الخطاب سيأخذ منحى مختلف منحى منطقي أكثر وأكثر عقلانية ربما يتعامل بلغة الإنسان ويتعامل بلغة القانون بقوة هذا الخطاب بمنطقية هذا الخطاب חמאס מודעים לכך שמעמדם בזירה הבינלאומית נפגע בשנים האחרונות ולכן מקווים שהבחירה באישה תעזור להעביר את השקפת עולמם באופן משכנע יותר وجود مرأة في هذا المنصب كمتحدثة باسم الحكومة ليس أمرا جديدا لأن يكون الدور للمرأة الفلسطينية في مقاومة المحتل والدفاع عن الشعب الفلسطيني ولكن الجديد أننا نريد أن يسمع الغرب منا وليس عنا من متحدثة من تعيش في معاناة الشعب الفلسطيني وتعلم حقيقة ما يقوم بالاحتلال ضد هذا الشعب ועם כל הפתיחות שמקרינה הדוברת החדשה כלפי התקשורת המערבית, עם התקשורת בישראל אגב, היא עדיין לא מדברת, לפחות לא בשלב הזה.